<clears throat> bro, that tea gangster, that old gang gang. <clears throat> yeah. The podcast, they late, dude. Cause pussy, I ate, dude. My bitch is not late, dude. Believe that I paid, dudes. You're bitter than grapefruit. I'm better than Quaaludes. More sassy than gay dudes. You guessed up, i spray you. Dismay you, delay you. While wearing pay, play your hoe, put her ass on display too. It's okay, boo. Come lay next to Or watch me lay hex on your mama with axe in your father while drowning my axe in her toilet on Max playing volume where Max didn't have sex with your axe. Oh relax <laughs> It's just text. Funa flex with the bars like the building complex got so tall that your asshole prolapsed. Oh. Bro, this shit, you can't put in a cast. Now you're stuck with your anus all messed up. Infested with pesticides nest in your deepest of columns. Huh? Looking like Colin Farrell. Just coughed up a ball of a hair from my pubes and my last bitch's chest. Nah, that's in the past. Add ED at the end. Bitch, I'm on Grammarly. Turning ED auto. Matically into Mac 1-1 one one spray. Outside your mama's door. Best believe it's a one when that day is gon' come. When you pulled up, believe that you screwed up. Gon' fooled up plus cooled up. And now whole ass all tuned up. Down the boulevard of goons who chewed up before you. All smoothed up. In their pubis region. Cause believe they now bitches. With a PPO Ichi singing Gichi Gichi Yaya. They come check if I'm lying, bitch. Uh. <laughs> Dude one take Ilya Ilya one take, Sazanov, kaha fucking Kalimli. ואני פותח עם פאקינג דמנטה, כאילו זה לא פאקינג 10:46 בלילה, שותה לי דמנטה ירוק. משטרת תה, תבואו, נסו אותי. יאללה אחי. היי, איחרנו בפודקאסט סאול גוד, למי אכפת? לאף אחד? עדיין אני צריך לתת הסברים משום מה, אבל אתה יודע מה? לא צריך. בן 27, אני שמע. בן 27, מודרפאקר. יו בוי, התבגר. יו בוי, לא חייב לאף אחד שום דבר. חוץ מביטוח לאומי. מס הכנסה. מע"מ. שאין לי מושג מה זה עדיין. אבל זה 17 אחוז כנראה. מילואים, אחי. שיכון ובינוי ברודר, לאומי כארדכי, לא חייב לאף אחד ש... שום דבר אני לא חייב, חוץ מכללית בריאות, <laughs> okay. כיוון שלי בטלגראס, לא חייב לאף אחד שום דבר, חוץ מכל הגורמים הרלוונטיים שציינתי מקודם, לא חייב, אם אתה לא, ביטוח לאומי בייבי Don't come talk. Oh, you gone pull up? ואתה לא ביטוח לאומי ובאת לדרוש ממני דברים? בלי ידע שזה fucking all the killers in the motherfucking in the dollar. או, שכחתי את השורה. ייי, אחי. בן 27. הזיכרון עוזב אותי ו... פאק אנחנו ממשיכים, אחי, ואני אקח עוד שלוק. יאזר! Yes, וואס uh, אחי, פודקאסט 43, או uh, שלא, פאקינג, וואטאבו דה פאק, 43, מה, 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 למה 43 חשוב? בוא נחשוב, יש סרט שנקרא 43 רונן או משהו כזה, עם קיאנו ריב זה אחד? קיאנו ריב זה פאקינג אש אחי, איזה איש. ולא מזדקן אחי, בדיוק כמוני, בן 27, נראה אותו דבר, כמו שהייתי נראה בן 26, בן 27 אין הבדל בייבי. אולי אני הייתי טיפ טיפה יותר סקסי, אולי אחי. אבל רק בגלל שהוספתי עוד שערות לבנות, כי שמעתי את אחותי מזדיינת בחדר צמוד לחדר שאני ישנתי בו ובליב שהזדקנתי באותו רגע. הו, oh. oh, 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 לא היו לי מספיק שערות לבנות אתה חושב? אוקיי. היה לי אחד בפיובס, עכשיו זה אחד וחצי. עכשיו זה אחד פלוס 0.5 בייבי. אבל בלי שום קשר אחי, מתקדמים הלאה אחי. איסלאם מחצ'ב, ניצח בייבי, ואגדת החביב נולמגמדוף ממשיכה בחוזקה, ואנחנו פאקינג, עוד שנייה אני קונה עוד טי שירט. אה? Huh? אתה חושב שאני לא אקנה עוד טישרט של בויפרן דגיסטני שלי? רק עכשיו זה יהיה השני ואני והחברה שנתלבש היא תשים אחת ואני אשים את השני ופאקינג נעשה גנג בנג דגיסטני בלי that? <laughs> בלי that אחי כל כל הבית שלי יהיו דגיסטנים אחי ילדים שלי אני אקנה להם את הפאקינג את החביבים בקטן אתה מבין את ה... איך, איך המידה הזו נקראת בכלל? של ילדים קטנים אחי? ופאק אחי, הרגע דיברתי למה למה אנשים מחליפים את הטיטולים, ככה קוראים לזה? טלטול? טיטול? טלטול? עשר שנים בארץ, עדיין לא יודע איך קוראים לזה, בסדר גמור, כמעט 11 שנה בארץ, אני עדיין לא יודע, בואו בוא, בוא, נקרא לזה אבטולים, <coughs> אבטלגין, בואו נקרא לזה אבטלגין. למה שנחליף? איך הילד? ילמד. איך הילד ילמד, אחי? כל פעם שהוא עושה... שהוא מחרבן, אחי, כל פעם שהוא go cacca hontas on your ass כל פעם אתה תקפוץ ותחליף לו. תן לשרמית, לשבת בחרא שלו שבועיים אתה, מה אכפת לך? זרוק עליו מרחוק את הבקבוקונים עם חלב? שיסתדר? ואחרי שבועיים הוא מקסימום מת, אחי, מקסימום מת, אז הישרדות, אחי, דרוויניזם А я ходлос рад, лон ура. Торбицод кама. Оу, вел, оу, вел, бро. А я царил ил модхи. А мы как усем в Казахстан кусрама карс. Мифта госи хи. Лама они митамец, блять, симахи. Лама они митамец. Лама они митамец. А не меня шаф мидабераки мифташели. А не афилу лой и на сафилу асоду тарешахи. Колазман они уже решахи. Fuck that. אפילו באנגלית אני לא מתאמץ If I'm gonna speak English, I'm gonna speak English like this. Fuck מפתעות, מפתעים למרות שבא לי להגיד מפתעות אבל זה מפתעים משום מה כי עברית ספק קשה אה oh, בראו אחי החיים הם תותים אחרי הכל למרות כל הזין ובאמת יש זין באמת כך אמרו לי יש אבל בראו אחי יש תה מנטה ב... עשרה לאחד עשרה? And it's all good baby. That's Who cares? יאללה אחי, איכשהו עשר דקות עברו ולא דיברתי על שיט! למרות שזה לא עשר, זה שמונה וחצי. It's all good. יאללה, מה כתבנו היום? כתבנו כמה דברים לדבר עליהם. ה... לרגע השנייה חשבתי על זה תן לי, תן לי לנסות לפתח את הרעיון מה נכון נכון כל הזמן כאילו אנשים מדברים על זה שבוא נניח אני ואתה בתיכון ובוא נניח שאני למרות שזה בוא, בוא, בוא נהיה כן אם זה לא היה ככה אבל נניח שאני הבחור הפופולרי נניח שאני פאקינג הג'אק הספורטאי שאתה רואה בסרטי טינג'רים בארצות הברית, אחי, שאני משחק פוטבול, אחי, וכל הצ'רנידיות רוצות למצוץ לי, וואו, בחיים לא קרה, קרה. אבל זה לא גוד. בואו נניח שזה, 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 זה החיים. וכולם, ויש את אחי. יש את החנוני ימים, בחורים ובחוריסטות, שלא הגיעו לפיקה שלהם, שהם מתחת, מת, מתפתחים טיפה, טיפה יותר אטי. שזה יותר אני, נגיד. אוקיי, okay. אבל, אבל, אותם אנשים אומרים יואו זה הוא הגיע לפיק שלו בתיכון זהו משם זה רק מידרדר ויכול להיות נניח שזה ככה יכול להיות שאותו האיש באמת כאילו אלה היו השנים הכי טובות אלה הגילאי 17-18 וואלה הוא היה כוכב אחי גילאי 17-18 בשבילו היו כל היום קוטורו אוי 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 בשבילו אחי. בלי רע. אין לו חדשקונים. כל השעמותות רוצות אותו. הוא מעתיק את כל העבודות שלו. הוא מרביץ אחי, מרביץ אחי. בספורט. כל הקולג'ים רוצים לחתום אותו. אחי, כשהוא בא לקפיטריה, לחדר אוכל, מביאים לו את כל הצ'וקולוקים אחי. כולם רוצים לצאת לו כזה כיף אחי והוא הולך במסדרונות של הבית ספר וכולם רוצים לחבק אותו ויש את הזאתי שכביכול הכי איזה שהיא אתה יודע איזה שהיא שחקנית סופר חמה תשחק אותה אבל ישימו עליהם משקפיים אז היא ישחק אותה שהיא פאקינג מכוערת למרות שהיא לא מכוערת וכולנו יודעים זאת שהיא הכי פאקינג חמה בעולם אבל שמו עליהם משקפיים זהו מכוערת על פי הוליווד סל גוד והיא תרצה אותו ובסוף הצ'ירליד יריד, הזונה הבלונדה, שהוא יהיה איתה תקנא בו ותשים לה פאקינג מקלות בגלגלים לעזותי לחננה אבל הם בסוף יהיו ביחד משום מה? אוקיי? זה הסרט שציינתי לעצמי? ואולי זו הפיקה של האיש נקרא לו ג'אש הג'אש כרגע חי his best life כרגע ג'אש

<laughs> מישהו מי שהיה בבית ספר אצלו בוא נקרא לו אילון אחי אוקיי בוא נקרא לו ביל ביל ג'י אחי ביל ג'י בוא נניח שזה גייטס אחי ביל גייטס חננוזאבר, אחי אם בפליאו בתקופת הפליאו של דינוזאורים אחי אם היו מצמידים לו דינוזאוור? Best believe שזה היה חננוזאוור. זה בילי גייטס שלנו. נכון שעכשיו יש לו 7 מיליארד, ונכון All them bitches, be on his dick, נכון מאוד. אבל אז, או בילי לא היה מצליח להשתינק כשאנשים מסתכלים עליו. ו-Best believe שזה נשאר איתו לכל החיים, ואז בליב שהוא בן 60 ושאתה תסתכל איך שהוא משתין, יוא בואי כל כולם נשבע לך באלוהים אחי. אתה תלך למייקרוסופט יש לו שירותים בנפרד, שאף אחד לא יסתכל. ואם תצמיד, כל פעם שהוא הולך לשירותים, תצמיד עליו מיקרופון, אתה תשמע. אם תחתך לו תברית באותו רגע, האי ביטחון. תזלוג החוצה, לא בטוח שזו המילה אפילו, תזלוג, זרום איתי, על הזין. על הזין, לא יודע למה יצא לי פאקינג בורט, עוד שלוק. אני נשבע שזה תאר, אם אני נשמע שיכור או משוגע או מסטול. You boy high on life. You boy living the good life. אז ניקח את שני הדמויות, את ג'אש ואת בילי ג'י. אחד היה חי את המקסימום שלו בגיל 18 ו... וש... ש... מספרים אחי, בגיל 17-18. ובילי ג'י, זה יו בילי, שבין חמישים לראשונה, הצליח להשתין שמישהו יסתכל עליו. סאו good, אבל למה? אנחנו מחשבים למה זה נחשב שבילי ג'י חי יותר טוב כאילו בדיעבד שכולם אומרים oh, בוא, בוא נראה אותו בגיל, בגיל 40 בוא עכשיו נראה את ג'וש בגיל 40 אחי אם הוא לא מת אם הוא לא בכלא אם הוא לא מוכר את התחת שלו מתחת לגשר איפשהו בסן פרנסיסקו אם אותו ג'וש אתה יודע לא משת"פ עם מאפיה אוקראינית בפאקינג לונג איילנד בייבי לא יודע למה הלכתי ללונג איילנד לא יודע למה כל זה מתרחש בארצות הברית אני לא יודע כי אני בונאנה בי אמריקאי סאול גוד בחורצ'יק מקזחסטן שגר ברמת אביב סאול גוד אבל למה אנחנו נותנים למה אנחנו אתה מבין גם זה שהוא היה חי יותר טוב בגיל 18 זה אמור להיות חשוב. אז הפרק הפס, הפסק זמן הקצר הזה הוא היה כוכב אחי. וזה צריך להיחשב לא פחות ממה שביל גייטס 20 שנה אחורה היה בין האנשים הכי עשירים בעולם. פשוט בשבילו זה הגיע טיפ טיפה יותר מאוחר. אבל בוא תשאל את ביל גייטס כמה מהמיליארדים הוא היה מביא כדי שמגיל 13, מהרגע שהבולבול שלך מתחיל לעבוד ועד הגיל, בוא נגיד, 21, עד שאתה כבר בסוף הקולג' בארצות הברית, בוא נראה כמה מיליארדים הוא היה מביא כדי אפילו לחוות את 60% מחיי של ג'וש, אחי. מהחיי של פאקינג פוסי, מהחיי של פאקינג... Fucking... עוצמה והיופי והחתיכות והבשר, את מי? הזין שלי על כל הקטע הזה שכאילו הוא, הוא היה בפיק שלו בתיכון. וואלה כן! למה זה רע? לכל אחד, כמו בספורט אחי, כמו בספורט. נחזור, ל... נחזור לבוייפרנד הכי גדול שלי מדגיסטן, חביב נורמה גמדוב, אוקיי? אלוף UFC לשעבר שפרס ב... 29 ניצחונות, 0 הפסדים, אוקיי? Okay? בוא נחשיב לבן אדם, בוא נחשיב לדגיסטני, לבן זוגי המוסלמי אחי, בוא נחשיב לו. הבחור אמר, הבחור צ'יק אמר, ש, אכן, לבן אדם, אין לספורטאי, בספורט של MMA, אין שני פריימים. אממה, מה זה פריימים? פריימים שזה ברגע... הבריאות המנטלית שלך פוגשת את הבריאות הפיזית בנקודה מסוימת אם אתה מסתכל על שני יצרים, בייבי אחי ובאז בליף שעכשיו, ברגע שאמרתי שני יצרים, אני סידרתי את המשקפיים שלי על הפנים סידרתי אותם כי יו בוי נשמע חכם לרגע כי יו בוי לרגע מדבר ברצינות כאשר אנחנו מדברים על MMA זה הדבר היחיד שאני מדבר ברצינות כי זה פאקינג MMA הספורט הכי מטורף שיש בעולם וסדיין, אתה עם כדורי משחק שלך. יא בן 35 עם חולצה של גבר אחר בגיל בן 35. <laughs> <laughs> אההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההה עם חוסר של חצ'קונים, עם טסטסטרון שלו בשמיים, עם פופולריות ועם הכל? כן, אולי זה היה בשבילו רק חמש שנים, מגיל, ח... מגיל פאקינג 13 עד 18. ובוא ניקח עוד כמה קולג'ים, אחי, וקולג', אחי, פאקינג, חיי אמריקה פאי? זרוק החוצה את כל הפאקינג בלגלסיות. אז בסדר שאתה עוזר לילדים לי, באפריקה, אז בסדר שאתה איפשהו... עזרת לפתח <אז> את חיסון נגד קורונה. So good! כמה זיינת בתיכון? אוקיי. היי בילי? היי או בילי? So good! אתה מביא לילדים קטנים באפריקה מים? So good! אבל כמה מתח עשית שהיית בן 17? יא yeah, אפס! <אז> אפס, אחי. ישנעמים? זה הרעיון, אחי. אני לא מאמין שזה אמור להיות רע בהכרח. אם אני אראה שהילד שלי הולך להיות סתום, ובוא נהיה כנים, יש לו את כל הצ'אנסים, אחי, אני מאמין בו. אני מאמין בו, יש לו את כל הצ'אנסים לצאת מפגר. עם כל השמים שאני אעשה עוד בחיי, ואלה שעשיתי, אחי, הוא יקבל אינפוזיות של נייס גיא. אינפוזיות בייבילישוס <laughs> אני אדלל את נייס nice גאי אזריק לו <laughs> אם מישהו ינגן את זה בעוד עשרים שנה יבואי נכנס לכלא אוקיי okay. <laughs> לא משנה אבל אתה מבין אתה מבין למה אני חודר חודר לזה ש it's אוקיי okay, אם עברת את הימים הכי טובים שלך אני יודע שאצלי בחיי פעם אחד, אני והחברים שלי ובס בליב שיש לי כמה חברים. חברים, רצינו להיכנס לקולי עלמה, מועדון מאוד להיט וסקסי ופופולרי בדרום תל אביב. הא הא הא. פאקינג נייטלייב בייבי. You boy god moves ואני רציתי להראות אותם. אז הלכנו אני והחבר'ה לקולוס אלמוס וראינו את התור. ותאמין שזה תור שעם אימא של תור. עם אימא, זה לפחות ארבע אמות של תור. ואף אחד לא רוצה לעמוד. <laughs> כולם רצו. כמו בסרט, איכשהו לעקוף את התור ולהיכנס. ולהרגיש, אחי, להרגיש את הטונות של מבטים על הכתפיים ועל הגב ועל הפאקינג האחוריה של הראש, על המצח ההפוך. 11 שנים בארץ, לא יודע איך קוראים לזה, סאור גוד. להרגיש את זה, לחוות את זה. ומה יו בוי חווה באותו רגע, בגיל ה-25 שלו, אולי 24 וחצי. הוא זיהה שאחד הסלקטורים זה חברו מהצבא. זה איש יקר שלו, שאכן הוא לא דיבר איתו לפחות 3 שלוש שנים. לפחות שלושה שנים שהוא כמעט אמר למרות שהוא גר פה אחד שנה והוא יודע שזה שלוש שנים ולא שלושה שנים אבל הוא עדיין יעשה את הטעות הזאת כי סמים אחי כי לא כל כך חכם כי עברת פיקה כי זה כל הקטע של מה שאני מנסה להגיד אז אותו האיש שהיה סלקטור אמר היי הילושה סזנוב דוקטור כמו שעוד קראו לי אז אה, איך הם לא ידעו אחי, מה אני אצא. אוקיי. אה, מול לבן יש לנו משקפיים. יהיה דוקטור. וואוווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווו ובאותו הרגע, באותו הרגע אחי, הרגשתי הילה מעל ראשי, והבנתי שזה זה, זה הזמן, זה הספוט. אני לא אחווה את זה יותר, אני לא רנדום לי, באקראיות אגיע לאיזה מועדון ויכניס אותי, זה לא יקרה. לכן, אני לא ארגיש את חוויה הקולנועית הזאת של להיכנס לתוך המועדון. בלי טהור ולהרגיש את כל האנשים שונאים אותך אבל על הזין שלך כי אתה במועדון והם בטוב כמו שרמוטות פאק יאהההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההה אם נחשיב לא, נגיע רחוק, בעזרת השם אינשאללה. זה הרעיון שניסיתי להעביר, אחי. מה זה אומר על חיי? לא יודע. שכל החיי יהיו בהדרדרות, בהדרדרות איך הצלחתי לפקטפ את המילה כל כך פשוטה כמו הידרדרות? לא יודע, אבל תלמד ממני, ברו. גם האיש שבקושי יודע איך לדבר עברית? יכול לעשות 43 פרקים ברצף בייבי אם לא 40 ופאקינג 4 כי אחד לא נחשב שני המים? כולם יכולים לעשות את הכל אם באיזשהו שלב הם איבדו את כל השמש של בושה אוקיי hard ג'וד, און רגולר, בייבי. כאילו בשיא הרצינוש היו לי פאקינג תהליכים מוזרים בראש בראש שלי בראש של יחסו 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 וואלה פאק אנשים אומרים בארץ לא יודע זה איזה אני לקחו את זה מאיזה פרק או איזה פאקינג קומדיה או סטנדאפ יאי הוא לא מכיר את התרבות בכלל למרות שהוא גר פה חצי שנה וואו והוא מנסה להיכנס לתרבות הפופולרית יא שום עם כל מה שהוא יודע זה מארצות הברית למרות שהוא לא גרוע בארצות הברית והוא לא יודע שום רפרנסים מרוסיה גם למרות שהוא מנסה להיכנס לתרבות הרוסית והוא גם שם הוא מגיש זר וואו למרות שהוא עדיין לא רוצה להמשיך לגור בארץ אבל פתאום יש יש התפתחויות בחיים וכן אתה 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 מסתכל על עצמך כמו איזה לא יודע אחי, אתה אומר, היה לי מלא זמן פנוי לפני, לפני כחודשיים מלא זמן פנוי ומרוב מרוב הפנאי שהיה בלוז למרות שפאקינג בקושי גם יש כן אבל יש לך מלא זמן לשבת עם עצמך ולחשוב על כל מיני שטויות שאתה יכול לעלות לאינסטו שאולי יצחיק לאנשים כדי שיגידו שאתה לא סתם אידיוט, ומישהו יצחק על זה ויעשה לך טוב בלב כי לא יהיו לך שום כלים למשוך תשומת לב כשהיית ילד קטן לכן עכשיו אתה צריך להיות מצחיק כל הזמן כי כל הפנים שלך היו מרגריטה עד גיל 25 וחצי סליחה 26 וחצי הפנים שלך היו מרגריטה, היית צריך להיות מצחיק כדי למשוך צומת לב של נשים ובנים. לכן עכשיו אתה בן 27 ואתה עדיין מן הזה. אבל ברגע שרכשת את התשומת לב, ברגע שזרקת את הפאקינג ז'וק, הלכת לדוג לתשומת לב, ודקת לך תשומת לב, חתיכה תשומת לב, ברוך השם באמת, פאקינג אלחמדולילה תשומת לב. ואתה מבסוט עם תשומת לב אחי, ואתה יוצא לדייטים עם תשומת לב אחי, ואתה עושה סקס נורא חם עם תשומת לב, ואתה פאקינג מוזג לואי נוט לתשומת לב, ואתם מכינים ארוחות ביחד לתשומת לב. בו זמנית, אתה ממשיך איפה הזמן להיות מצחיק. הרי אתה מצחיק בשביל התשומת לב, האותו תשומת לב שדאגת אתה ממשיך להיות מצחיק. וזה עושה לך טוב, אבל איפשהו, <laughs> איפשהו בפנים, עמוק עמוק, אחי, בתודעת שלך אתה כזה, אתה לא מספיק מצחיק למלא אנשים. אחי, אין תשומת לב, כן, חושב שאתה מצחיק, אבל אתה צריך לשמוע שאתה מצחיק באנשים אחרים. אבל בגלל שרכשת את תשומת לב, והתשומת לב הזה ממלא את הרבה שעות מהיום שלך, כולך כזה וואט דה פאק. מתי אני אספיק להיות? גם מצחיק בשביל אנשים אחרים, למרות שתודה רבה על תשומת לב שיש לי, ובאמת, פאקינג מברוק, ובאמת חמדו לילה, אחלה תשומת לב, פאקינג ושיהיה לכולם את התשומת לב כזה טוב וחם ו... ומפנק ודואג, אבל זה משאיר אותך לפעמים בתוכך מפקפק ושואל שאלות. שאתה לא יודע אם תגיע אני לא יודע אם תגיע פאקינג לתשובות בזמן הקרוב, to be honest. והלוז בעבודה גומר אותך, ואתה עושה פאקינג לפעמים 18-16. 18 ו-16 זה אגב שעה אחת, 18-16, הכי שיכור בעולם גם, 18-16. זה הסול של רוסים אחי, אתם ממסטל אותנו אחי. אתה חושב מה אנחנו לא שותים קפה, יאהה. פאקינג רוסים אחי ותה בלי רע שני עמיים אבל תאמין זה מעלה לי שאלות כי אחרי פאקינג בגלל עבודה אין לי זמן גם לחשוב על הדברים המצחיקים שאני רוצה לעשות ובזמן שאני לא עובד אז אני מבלה עם תשומת לב ופאקינג נהנה אבל בפנים אני כזה יש לי עוד זאבים להכיל יש לי זאבים בפנים בתוך עצמי להכיל אכן. זה אחד כן, כאילו, הוא שווה וטמן והוא רווי, לא כמו שומן, אבל כשאומרים לרוויה, אז הוא ריבה", ריבה, ריבה, אני לא יודע איך אומרים את זה, וואט אופ פאק. אתה מבין למה אני, אני חודר פה. כאילו, למצוא את האיזון אחי, למצוא את הבלנס, ואני רק בן 27, ואני בן אדם אולי הכי צעיר עם פודקאסט שבעולם. אבל גם לי קשה, גם לי אין את כל התשובות, סווי, אין דמונים, אין דמונים, אתה מבין? אה, ברו, אני לא יודע אחי, הגברים הם באמת טובים, שלא תבין, באמת שזה, it's all good baby baby. It was all the dream, I used to read art up magazine, you know? בוגי, חו הוח. בוגי, בוג פופו, הוח. לא יודע אחי, אנחנו נמשיך לחשוב, ואנחנו נמצא את האיזון, אינשאללה, נמצא אותו. זהו, אולי באמת חוויתי את הפיק שלי בגיל 25, אחי, מחוץ לכולי עלמא. פיקי כולי עלמא, אחי, בואו. אחי מאכיל שלכל אחד יחווה את זה פעם אחת בחיים שמכניסים אותו לתוך המועדון. אל מועדון. זרוקה תמילים. עזרתונה. עזרתונה. נדולים, נעים תראה דמעות אל תנאכי, אל ת. יא בייבי, הגענו לשלב שאני פשוט שר מזרחית באמצע הפודקאסט. פאק יא אחי. יאללה, רציתי לדבר עוד על דברים, אבל נשמור אותם לפרק הבא אחי, שהוא גם יגיע באיחור מתישהו. אבל אנחנו נגיע להחלטה כלשהי. או לא נגיע. כי זה לא היעד, זה... הדרך בדרך ליד פאקינג ופאקינג מנוסה בטירוף אחי אוקיי אבל בלי קשר שיהיה לך אחלה המשך של השבוע אם שרדת עד כה אז בכלל לא מגיע לך צלע של וואטארב דה פאק או אם אתה שומע את זה תקשר אליי באותו רגע הוציא אותך לדייט גם אם אתה בן ופאקינג השקיע אותך פאקינג ינשק אותך בלחי ואם אתה מרגיש טוויב אולי אני אמשיך לנשק אותך על הצוואר ואז אני אעלה כזה לאזור האוזן אחי ואני אנשק אותך מאחורי האוזן אחי ואז אתפוס אותך קצת בשיער כזה ותמשוך אותך. שנאמין, רק תקשר רק תגיד שהגעת לפה ושמעת את זה אוקיי oh, בייבי okay, יאללה. אז יאללה אחי חוויתי את הפיק ולא יהיה עוד פיק או שכן יהיה Nigara ga bimsh. Alright. Booya. Okay. Oh, oh, okay, okay. Uh, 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 uh.